נכנסת. הכניסה, אני אצלם רגע. ממש יפה כניסה. פה שקט, כאילו זה ים. יש משהו חיוש. זה השיפוצים של... את מצלמת עכשיו? כן. זה לא מקצועי, כי אני מסתכלת תוך כדי, אבל... אוי, פה זה חמוד ממש, כאילו זה שקט. כן. אני חושבי לב ש... אה, אני לא מגובלת. מבינה? כן. אין חלון, לא פה, אין אפשר, לא פה. השאלה אם אפשר לפתוח פה. כן. כאילו את החלון הזה. אז שאני אצלם לילה, שאת אחרי זה תשולחת לי. אני, זה בווידאו, את רוצה גם בתמונות? את הווידאו. זה היה על קרוב. כן, ברור, אני שולחת לך את זה בשבילך. תודה רבה. לעשות. וואו, זה אבל מגניב כאן. זה יפה. זה גם שקט. כן. שם תוכלו לשבת בשבת. כן, או בלילה אולי. מה זה פה? למטה? זה מה שתיארנו לך. הם נדמו את הדסק הזה מעל הריצוף הקיים. אז אפשר לרדת עוד, כאילו... את יכולה לרדת, אני עכשיו ירדתי. לא, כאילו אפשר להוריד את זה אם רוצים בעצם? מגניב. שאותה מדינית שהייתם של אזרחי אוקראינה בארץ, הנתונים עוד יהיה כאילו לתפקות כזאת אכיפה לגבי... כאילו, זה לא מרגיש לך כזה מרווח? מה אמרת פה שלא... זה בית יפה, זה לא מיוחד כזה. בסוריה הרשויות איתו את החוזרים של לפחות 61 אנשים של יציאת מהגרים שתבענו בתוכי סוריה להשיג מיליון דברים לשמוע זה החדר שלא רציתי זה שהסגור אתמול? כן, כי הוא ישן פה מיוחד זה בעצם הייתה מרפסת? זה מה ש... זה לא השני חדרים, זה לא החדר... וואו, זה חדר ענק, כאילו זה מתאים ליחידת הורים, כזה. לא? או לשלוש בנות. או לשלוש בנות. שתיים או לשלוש בנות. נכון. וואו, מיוחד. הוא פונה ל... זה לרחוב, לביתה. לרחוב ביתה. זה מעל הגינה, כאילו. מה? זה ממש. כן. למרות שלילדים זה פחות מפריע. אבל הוא גדול. ולכן השני. פה אין פה. זה ארונות יפים. האמת שהבית במצב טוב, תלוש, כאילו... לא ישן מגיעים, כאילו החלונות, אני אפילו מסתכלת על החלונות, חלונות זה דבר מאוד יקר לי. והם חדשים. אפילו ארונות סבבה. חמוד החדר. כן. אני מסתכלת אם יש כזה מטבעויות או משהו. מזגן גם, מזגנים. שם הרש. היא מצלמת ברצף? כן. היא אמרה שאולי כדאי לצלם כמה סרטונים, כל פעם לעצור ולהתחיל שוב כדי שיהיה יותר קל לשלוח את זה. בסדר, בסוף זה... זה לא יקבל מדי. אני אצליח לשלוח, נראה לי. אני עושה גם את הלך ההליכות בבית. זה סבבה. ממש כאילו גדול, נכון? אני עכשיו מרווח כזה. יש פה ונטה כזאת.
יש פה יש יונקרס בבית שעובד? כן. זה נורות חדר הבית, זה מרווח כזה. אני אחריך. וזה החדר שהיה פעם, שני חדרים, ושברו אותו. זה חדר אחד, וזה החדר השני. כן, מראים שזה היה פה עוד חדר? כן. וכאילו, מה שמתן ורחל עושים, זה שהם הפכו את החלל הזה לשירותים ומקלחון. גאוני. בשבילם. מה זה? כאילו... וואו, יש פה הרבה שטח. אני דווקא חשבתי שזה יכול להיות פינת עבודה כזאת. נכון, נכון. מהעצים האלו. וואו. אבל אם באמת כאן ההורים, אז הם חולקים מקלחת ושירותים עם כולם. כאילו כל הקומה משתמשת. נראה לי שאת יכולה אפילו גם מקלחת בשירותים וגם פינת עבודה. תראי, זה עוד נפתח פה. זה היונקרס? זה היונקרס. כן. זה בעייתי, כאילו אפשר להזיז את זה, נראה לי. זה יפה. כן. כאן שקט אבל, הצד הזה שקט. כן. זה כאילו, פה היה לצלם את זה לזה. מעניין, כאילו מישהו באמת עם עין מקצועית. כן, כאילו הם הוסיפו את הקיר גבס הזה, ולפני כן היו כאן שתי דלתות אחרות. אפילו דלת מיוחדת. כן. ובקשו, יש פה חושך. זה יותר טוב. אז כאילו אחת, שתיים, אני אצר את ה... יש פה במדרגות... איך קוראים לזה? בוידם? זה בוידם. זה עם ונטה. כן, אבל היום יש ונטות שאת לא שומעת אותן בכלל. זה עוד שירותים אגב? זה שירות האורחים כזה? קציצה. אפשר להיות שאלת כמו לגבי החלון הזה, אני באמת לא יודעת אם אפשר להפעיל אותו בכמה, וגם כמה זה ייתן בסוף...